שלום לך דורון. בכל מזג האוויר ובכל שעה ביום, השלום. השלום לבן דודי, הצח והנקי. היום אנחנו מנסים משהו שעוד לא עשינו. כן. נדבר קצת על מה קורה ככה במיוזיק ביזנס לייטלי בזמן האחרון. יש עדיין דבר כזה? כן, וקורים כל מיני דברים. משתדלים שיהיה. בוא נדבר על כמה דברים שקרו בשבועות האחרונים. הדבר הכי מדובר, כן, זה הקליפ של הילד. הבחור הזה שנוסע עם הסקייטבורד שלו, כי הוא עובד במפעל של תפוחי אדמה, אני מקווה שהוא לא מקלף אותם בעצמו, והאוטו נתקע לו, הטנדר שלו, הוא עולה על הסקייטבורד, מצלם את עצמו בטיק טוק, וברקע יש את השיר רומרס של פליטווד מק, שיצא לאור בשנת 77 נדמה לי. פתוח. ושוטה חמוציות, מיץ חמוציות. ושוטה מיץ חמוציות, כולם ראו את הקליפ הזה. עכשיו פה קורה דבר מעניין, השיר, הטיק טוק מתחיל לעגור צפיות, היום הוא ב-66 מיליון, בדקתי אתמול. הסרטון שלו על הסקייטבורד? הסרטון על הסקייטבורד 66 מיליון. עכשיו מה קורה? אנשים פתאום אומרים, וואו, שיר נחמד השיר הזה. איזה שיר נחמד. ואז השיר מתחיל להשתגע בספוטיפיי ובאפל מיוזיק וזה, וגם בבילבורד הוא מגיע לטופ 10 באלבומים, בצ'ארטס, כן. וזה, בסינגלים, אתה יודע, לא כל כך יודע היום איך מודקים את כל זה, אבל יש להם איזה טכנולוגיה של בדיקת סטרימינג, יוטיוב וכו', והם יודעים כאילו בצ'ארט. איזה נויז צ'ארט. עכשיו, זה גם כמובן עושה המון כסף. ברור. הבחור מקבל מיד טראק מחברת החמוציות מלאה במיץ חמוציות. ברור, וגם מנכ"ל החברה מעלה סרטון שהוא שותה, זאת אומרת, כל הכבוד להם. אני תמיד אחשוד באמריקאים, לא יודע אם זה אמיתי, איפה מתחיל השקר, איפה מתחיל האמת. תכף נדבר על זה, אבל עוד שני דברים לפני שממשיכים. אחד, סטיבי ניקס מעלה איזה סרטון. כל שלושתם מעלים. וגם פליטווד. שלושתם מעלים, כל אחד. זה גם קורה. ומה שאני רוצה לשאול, ולשים על השולחן זה, מה אנחנו יכולים ללמוד מהדבר הזה? והתשובה שלי, כן. כלום. אני רוצה לשאול שאלה הרבה יותר חשובה. קדימה, מתי יחזרו לכתוב שירים כאלה? אך, איזה שיר. זאת השאלה הכי חשובה. איזה השאלה. אלבום מטורף. איזה הרכב מטורף. כן. אז תראה, ברגע שיש פה, שימוש אמיתי, אני לא סתם צוחק איפה מתחיל השקר ואיפה האמת, איפה, לא שקר, איפה מתחיל התכסיס השיווקי. נניח ונזרום עם הסיפור האמיתי שהסקייטבורד הוא אורגני ואמיתי עם המשקה, והשיווק מתחיל ברגע שמישהו רואה את זה ומחליט לעשות פה נקודת התערבות מהעולם החדש של השיווק, אין שלטי חוצות, אין פרסומות טלוויזיה, זה לא מעניין יותר אף אחד, יש רק אינגייג'מנט אמיתי בין חברה ששולחת משהו אוברוולמינג לבן אדם כזה, מסעית חדשה, עמוסה במיצים, ואז ממשיכים לחברי פליטווד מק, שם בטוח יש כסף. אתה רומז פה, למי שלא הבין בין השורות, שהמהלך הזה הוא מהלך שהוא מתוכנן בכלל, זאת אומרת שמישהו קנה את הצפיות האלה בהתחלה. אני בנטיותיי אומר, מתוכנן משלב האיש המקורי, שאף אחד לא מאמין שהוא מתוכנן. מההתחלה, כן. זה עד כדי כך חכמים, זה לא נוכלות, זאת חוכמה אמיתית. זאת אומרת, אני לגמרי רואה חברה עם יועץ חכם, עושה את הדבר הזה. היה בארץ אפילו כזה דבר, שיר שנקרא, כן? סיפור בג'ינס. סיפור בג'ינס. מכה לי תחת לך חברה. דפנה ארמוני הקליטה את השיר. השיר היה פרסומת לכל דבר. נכון. הוא יצא כשיר, ואז הפך לפרסומת. כן, מזכיר את כל מה שקורה היום. כן. אבל אני תמיד מוריד את הכובע בפני הצלחות כאלה, כי זה מאוד כיף, זה הופך את העניין לקליל, זה משאיר לך חלומות. נניח והאיש עצמו עשה את זה באמת בצורה מקורית, בסוף הוא קיבל איזה פרס כזה סטייל דודו טופז עליו השלום, של איזה מסעית עמוסה בהפתעות. וכמובן זה הניע את כל התעשייה, ועשה המון דברים טובים. בשנה שלא קורה בה יותר מדי, ובשנה שאם כבר קורה משהו, אז זה רדיפה אינסופית אחרי קיי-פופ, כי האמריקאים הזכירו שיש קיי-פופ בעולם. אז הכל קצת פלסטי, אז פה הפלסטי זה הבקבוק של המיץ וחמניות, אבל לראות את סטיבי ניקס ואת כל חברי פליטווד מק שרים את זה עוד פעם, ולהיזכר בשיר הזה עוד פעם, זה אלבום דרך אגב, מבורך. אלבום נצחי במובן הזה שהוא אחד האלבומים היקרים בהיסטוריה, כי הוא קלט על פני המון המון זמן, והשקיעו בו המון המון מאמץ לדייק, והדבר השני גם, כשהעובדה ידועה, זה לא אני ממציא, חשבון הקוקאין שם, בשנים האלה הוא היה אסטרונומי, כי הם כולם היו מכורים לקוקאין.
וזה... אז לפחות זה הוחלף בחמוציות. בדיוק, עכשיו הם כולם חיים, בריאים והכל בסדר. אבל אי אפשר ללמוד מזה שום דבר ברמה השיווקית, אלא שאתה, כמובן צריך להגיד עוד דבר נורא חשוב. כן. ברגע שדבר כזה קורה, אז ההייפ הוא לא נגמר בתוך הטיק טוק, זה עובר לכל רשתות הטלוויזיה, וזה מעצים את הדבר הזה בפי מיליון. אבל למה אתה אומר שאי אפשר ללמוד? כי אפשר ללמוד בעיניי להיות נועל חדר מצב. חדר מצב זה אצבע על הדופק מסביב לשעון, לראות מה קורה עם המותג שלך. שזה למשל קוקה קולה אלופים בזה, יש להם חדר מצב. נייקי כמובן עשו מהפכה מאוד גדולה, האצבע על הדופק, יאללה, משנים את כל הקמפיין, על דברים פוליטיים, חברתיים, אבל פה יש משהו קטן, יש פה מיץ חמוציות. כן. ושיר. שני דברים שמה זה נשלפים מהבוידם, זה לא שהמיץ חמוציות כרגע הוא המוצר החדש. אבל מי... זה בהנחה שזה אירוע מתוכנן. לא, החדר מצב הוא לא. דווקא החדר מצב הוא במצב שהאירוע לא מתוכנן. אתה אומר שאיך הם מתלבשים על זה? זה צריכים להיות שני אנשים לפחות, אחד בחברת החמוציות המשקעות, ואחד בחברת התקליטים שמייצגת את המאסטר של פליטווד מק, ומשם זה צריך להגיע. איפשהו צריך לשבת, ואני דווקא חושב שאפשר פה להמליץ בחום רב על משהו שאני מאוד מאמין בו. אני מזהה היום של הזמרים, בעיקר בישראל, מדינתנו החמודה, יש פמליות אינסופיות. אני לא יודע אם זה היה ככה פעם, אני בטוח שלא. הפמליות אין להם סוף, אבל בפמליה חייב שיהיה מישהו אחד שיש לו את המופרעות הזאת. הוא לא צריך להיות איש מקצוע שמבין בשיווק, הוא יכול להיות הסטייליסט שלך. אבל הוא צריך להיות מופרע ברמה הזאת. מישהו שמביא את ההברקה. אם אתה לא המופרע. מישהו שיביא את ההברקה. וגם מישהו שמחובר עם האצבע באמת על הדופק. בדרך כלל זה אנשים מאוד צעירים שמאוד כיף להם לשחק את המשחק הזה. באמת, זה הרעיון. כן, זה כיף. זה כיף להיות הבן אדם הזה. נכון. אני הייתי הבן אדם הזה בכל מיני הזדמנויות בקריירה שלי. כן, לנחש מה הדבר הנכון לעשות, ואם בעצם קיבלת פה בטענה. לא לדעת שזה הדבר הנכון. לנסות. כן. אוקיי, זה לשחק את המשחק. אני שמתי בלזה לראש. כן, שמת בלזה לראש, זה נכון. זה משונה, אתה יודע שזה משונה מאוד. היה שאתה פעם חברת ברזים? לא, לא היה. לא היה חמק, לא התקשור. כל פעם איכשהו זה לא קרה בסוף, לא. מדבר משהו, זה מדבר. אני רוצה לעבור לעוד נושא אחד, אפרופו מה קורה. כן. בפינתנו, שהוא לא הכרזנו עליה כפינה, אבל אני מכריז עליה כרגע, פינת הילד של כולנו. מי הילד של כולנו? או הפינה... פינה מפתיעה. איך זה נקרא? ברכה לי המילה. בקיצור, פינת אנחנו גאים בישראלי שמצליח בחו"ל. מי הפעם? מי הסמה? הפעם זה בן של מישהו, יש להם מוזיקאי מתופף נהדר שנקרא אשר פדי. מגדולי המתופפים, ניגן עם כולם, והוא באמת ניגן עם אולי ארצ'יק ועם שלום ועם מי לא. שלום חנוך, חשוב להגיד, אמרנו רק לא שמות פרטיים, משמעות משפחה. יש לו בן שקוראים לו עומרי. נכון. עומרי הוא בן 20. הם עברו לגור באמריקה לפני שנתיים או שלוש, הילד הזה כנראה... באשמת עומרי. כן, אתה חושב? הרבה מאוד, קודם כל זכיתי לשבת איתו בסשן. מילד. כן, כן. בלוס אנג'לס. אשר הוא אהוב לב, אנחנו נסביר למי שנגיד לא מכיר, יש את סינגולדה והגיטרות, שהוא כן. הגיטרות של כולם, אז כן. אשר היה המתופף של כולם, כן. היה פשוט בכל אולפן שהוא במשך שנים על גבי שנים, בכל כן. במה, כן. שיש מתופף שקוראים לו אשר פדי, כל אומן אומר סבבה, אני סומך, לא בכלל זה, זה בדיוק, כן. בכל אירועי ענק, זמרים מאלון לארצ'יק ועד שרית חדד ואייל גולן, דרך שלום חנוך, כולם ביחד, יש הסכמה מאוד ברורה סביב אשר פדי. אני לא בטוח שזה מדויק עד הסוף, אבל אני בטוח שזה חלק מהסיבות למעבר ללוס אנג'לס, כי הילד התגלה כפנומן, וצריך ללכת להשקיע בו, וההשקעה הזאת מאוד שווה. מה קרה עם הילד? אני לא יודע. אז הילד... מה אתה רוצה לבשר? ניגן והפיק את השיר של... 24 קארט גולדן, או קיי גולדן, איך שקוראים לזה, סליחה על הבורות, אני פחות בעניינים. כן, כן. שהוא נאמבר 1 באמריקה. איזה כיף. השיר הזה הוא נאמבר 1 באמריקה, והילד הזה הוא הפרודוסר. הוא שיתף פעולה עם איזה שני חבר'ה צעירים, נפגשו באיזה מסיבה, קראתי קצת על זה וזה, והוא מופיע בקרדיטים של הפרודוסר. הגיטריסט על, אמיתי, אמיתי, אמיתי. הוא גם מנגן בשיר, זאת אומרת, באמת, זה נאמבר 1 באמריקה, מי שצופה בנו ולא מבין מה זה להיות נאמבר 1 באמריקה, אנחנו עם כל הוואנטה שלנו,
לא התקרבנו אפילו לחצי הדרך, בשום מקרה, לא בהופרחה זה שאני הייתי מעורב, וגם לא טוי לא הגיע לטופ משהו. מגרד איזה דברים, כן. אבל מעניין שאני מבטיח לך שאני אעשה את המיטב כדי להביא לך בשורה כזאת גם שקשורה אליי. מתישהו. לפני הקורונה זה כמעט קרה, וגם עכשיו זה אולי קורה. אז זהו, אז איזה כיף. מי שלא ראה, עומרי פדי עם השיר הזה של 24K Golden and Machine Gun Kelly. בקיצור, תמיד יש איזה פיצ'רינג על יד זה איזה מישהו. אז זה עוד נושא שהוא מקסים וקטן ונחמד, זה שאדל, שהיא המגה מגה מוכרת התקליטים של העשור האחרון. אתה ראית אותה? לא ראיתי, ראיתי חתיכה קטנה, Saturday Night Live. מוציא אלבום חדש. עכשיו במסגרת הקמפיין הזה, אני לא ידעתי. יש אלבום בדרך, והאלבום שלה הוא כל כך מסיבי כשהוא יוצא, שהוא מפחיד את תעשיית התקליטים מכל הכיוונים, כי כולם מבוהלים, שאומרים לעצמם, מה אני עושה? אני גם צריך להוציא עכשיו אלבום, אני לא יודע מתי אני להוציא אותו, כי אם אדל מוציאה, היא מוחקת את כל מה שהיה, זה כמו טרקטור, זה כמו טנק. מדהים. זה מה שתמיד הדהים אותי בה, זה שהיא לא יצרה אפקט אדווי, זאת אומרת, לא נוצרו עוד זמרות כמו אדל, היא פשוט קפסולה וזהו. כל אלבום שלה, זה גם במוזיקה לא קרה כלום שקשור, אף אחד לא ניסה, זה אימפקט שהוא, זה פחד אלוהים. אף אחד לא מנסה בכלל לכתוב משהו, או לנסות להישמע, או לעשות את האימפקט שאדל עשתה, עוד אלבום ועוד אלבום ועוד אלבום. טוב, כי זה מסוג הדברים שקשה מאוד לחכות אותם, אתה יודע, יש שם איזה קריזמה. אבל דווקא יש לך שם זמרת ופסנתר ושירים, מילים ולחן, עם בית ראשון, בית שני, פזמון וסיפה. נשמע קל. נשמע הכי קל וזה, וזה לא יצר את האפקט. זאת אומרת, אין, אפשר להגיד, אתה יודע, יש לי עד שירן בדוקו שלו, שהוא אומר, איזה בריטי נחמד וג'ינג'י, הוא אומר, אם אתה לא רוצה להיות כמו אדל, לפחות, אין לך מה לעשות בתעשייה. איזה סטנדרט הוא מציב לעצמו ומגיע. כן. מגיע. אז אחרי הופעה שלה בסאטרדיי נייט לייב, כבר קפצו השמעות שלה בספוטיפיי באיזה 20%, רק בימים האלה. עוד נושא שהוא נחמד ומגיע. מעניין אדל, לחכות לראות איך הם ישיקו סינגלים, זה מרתק. כן, כן. עוד נושא מגניב שקראתי עליו השבוע, זה, אני כתבתי לי כמה מילים שאני לא אשכח. כן. יש שחקן של ביל מארי. כן. שחקן קומיקאי מאוד מפורסם, ויש לו ככה, הוא גם כן לא יכול להתפרנס רק ממשחק כנראה, אז הוא עשה לעצמו עוד, בטח לא עוד עכשיו. עבודה. כן. אז הוא הקים איזה חברה שמוכרת חולצות. אוקיי. חולצות גולף כאלה. גולף. ולמותג שלו קוראים ויליאם מארי גולף. האיש עשה איזשהו קמפיין פרסומי כזה, לא יודע, במדיות חברתיות או whatever, ולקח בתור רקע שיר של הדובי ברדרס. אוקיי. Listen to the music. Listen to the music. שיר. מאוד גדול. גם מאוד מסחרי, משתמשים בו בהמון. כן, רק מה, הוא לא ביקש רשות. למה לבקש? ואז הוא קיבל מכתב. אולי הם משחקים גולף. הוא קיבל מכתב מהעורך דין של הדובי ברדרס. כן, שלום. הם כותבים לו ככה, מר מרי היקר, הדובי ברדרס הקליטו ונוהגים להופיע עם השיר Listen to the Music, הרבה שנים כבר. זה אחלה שיר. אנחנו יודעים שאתה גם חושב כך, כי אתה ממשיך להשתמש בו בפרסומת לליין החולצות המכוערות שלך, Zero Hacks Given. יש לו שורשים ישראלים לבילמרי? לא. מכיוון שנמנעת מלשלם על השימוש בשיר, או לא ביקשת. אולי שווה לשנות את שם המותג ל-Zero Bucks Given. היחיד שמשתמש בשירים שלנו לא רשות יותר ממך זה דונלד טראמפ. וואו. הוא כל הזמן שם שירים ברקע ומעצבן את כל השמאלנים של אמריקה. כל הדמוקרטים. אז העורך דין של מארי, אלכסנדר ג'ופה, זה כמובן יהודי, כתב מכתב חוזר, והטור ציטוטים משירים של הלהקה, עם משפטים כמו, איזה כיף זה להיות העורך דין במצב כזה. אני שמח מבחינתכם. כן. הוא אומר שלא לקחתם אותנו לבית משפט, for not taking it to the court, rather than taking it to the streets. שזה גם שיר שלהם. שיר שלהם. ההערות הנגטיביות שלכם על כיעור החולצות שלנו מעליבות את כולנו, בעיקר אותי, שמירב, הוא אומר, שמירב הארון שלי מורכב מפרטי הלבוש של המותג הזה. אז אנא, העבירו לנו את המידות שלכם ונשלח לכם
במתנה את החולצות הכי פחות מכוערות שנמצא. והזמנה למשחק. המיץ חמוציות שדיברנו עליו. לגמרי. אז מעניין איך ייגמר הבטל הזה של העשירים, אבל על זה אני תמיד אומר, אני מצטט דני סנדרסון שאומר, מתי כבר ייקחו לפרסומת לטמפונים את הנה עוד ערב אבוד? אז דני שאין... בלי לבקש רשות. אז זהו בינתיים לשבוע, נכון? אפשר להיפרד כידידים ולחזור בהזדמנות הבאה, כשיהיה לנו מה להגיד, בטח עוד שבוע או משהו כזה. שימו גם איזה שיר קיי-פופ כזה, אם אתם לא מעודכנים, מתי שנצטרך לדבר על זה. אוקיי, אז אפשר להגיד שהשיר של ה-BTS דיינמט בטופ 10, והבלק פינק ירד עכשיו מאוד נמוך, אבל הקיי-פופ... בלק פינק עולה סרט דוקומנטרי בנטפליקס, זה בטוח יהיה מעניין לראות. להקת הבנות הקוראים. אין מה להגיד. אז אנחנו גם נדבר פעם על קיי-פופ. נעשה פרק על קיי-פופ. ועל הפגישה שלי עם סי. איזה כיף לך. ביי חבר'ה, להתראות. צ'או. צ'או.